בסצנריו שאתה מתאר שרודן עולה ומשתמש בבינה מלאכותית לשלוט או ליטול זכויות או להחסיר זכויות מהאוכלוסייה, אני אומר שבהרכב של פרוטוקול של בינה מלאכותית אישית והארכיטקטורה ביניהם מונע פריצה בגלל שמדובר פה על חוכמת המונים מורכבת מרקמה דיגיטלי רובוטי חזק יציב שמופעל למען הפרט, רצון הפרט, שביעות הפרט, דמיון הפרט וכל המערכות משתפי פעולה עם הוראה עיקרי זאת כנגד עיניהם כביכול. אז אני חושב שהשיטה הזאת מונעת את האפשרות של השתלטות על ידי רודן או על ידי בינה מלאכותית או על ידי חברה בעל בינה מלאכותית זה או אחר, וסתם דוגמה, יש הרי את הצד שבו האזרח משתמש באפליקציה ורואה את הממשק, ויש את הצד של המפתח. נגיד ועכשיו רודן קיבל את הצד של המפתח, ואזרח רואה מבחינתו את מה שיש היום. יש עולם מתנהל כרגיל, יש לך עזרה, יש לך זכויות, יש לך חובות, וכביכול הכל פועל באופן דמוקרטי. וכששולטים על חוכמת ההמונים, אז גורמים, גם היום יש שליטה על חוכמת ההמונים שגורמת לאזרח לחשוב שיש לו איזשהו קול. וכשהקול של כולם אנונימי, אז אף אחד לא יודע מה כל אחד הצביע, ובעצם יכול לעלות כל אחד השלטון, לטעון שהוא עלה באופן דמוקרטי, כי כולם הצביעו לו, והנה יש לי 1001 קולות. בעידן שמדברים עליה, מנהיג זה או אחר, זה לא משנה כל כך. מנהיג לא ישפיע, כל אחד יהיה מנהיג לעצמו. יהיה כל כך הרבה עוצמה, והגישה שלנו למידע יכול להיות כמו הגישה למרגל מספר 001 למידע. אנחנו כולנו נהיה נגישים לכל המידע העולמי מקישור ישיר ללוויינים, לניתוח של בינה מלאכותית אישית, להצעות להכוונות הכי מתקדמות, שאנחנו נוכל להיות ראשי ממשלות ושרים וממשלות, אנחנו ועוד כמה אנשים נבחרים. אז אין כל צורך להיבהל מפריצה של זה או אחר, אלא לבנות מערכת שבו כולנו שרים.